אז היום אנחנו ננסה להבין מהנבחרת הנכבדה שנמצאת פה היום, האם החקירות האלה גם שונות בצורה מסוימת מחקירות שמתנהלות בעניינם של פלוני אלמוני. אז אני רוצה להציג את הפאנליסטים שלנו. קודם כל, הדס שטייף, כתבת המשטרה של גלי צהל. אני חייב להגיד גם שהיא הייתה סוג של מורה שלי, שאני הגעתי לגלי צהל, אז גילוי נאות, הדס שטייף. מאור צור, כתב משטרה בערוץ 10, שותפים. עורך הדין ססי גז, שאני לא חושב שצריך להציג אותו בכלל, כי הוא כל יום בתוכניות הבוקר מפרשן בכל מיני נושאים. יצחק גטניו, הוא ראש אגף החקירות והמודיעין של מחוז תל אביב. כל החקירות המעניינות ביותר שהתנהלו כאן בתקופה האחרונה, זה האיש שחתם על הצווים, ניווט אותם, ואנחנו כמובן נשמח מאוד לשמוע את דבריו. אז שופט המחוזי, ציון קפח, שהוא גם חבר בהרכב פשעים חמורים בבית המשפט המחוזי, ובהרבה מאוד הרכבים אחרים מעניינים. אחד השופטים, אני חייב להגיד לכם, בתור סטודנטים, מאוד מומלץ להיכנס לדיונים שלו בקומה השלישית בבית המשפט המחוזי בתל אביב, כי דברים נורא אמיתיים מתרחשים שם, מאוד מומלץ. אם יש לכם זמן, תקפצו לבקר את ציון קפח במחוזי. עורך הדין ליאור אפשטיין, הוא עורך דין ותיק מאוד, יצא לו שם כזה של אחד שמצליח להוציא את כולם נקי מכל הפרשות שלהם. נתחיל אדם שוב, אם מישהו זוכר, כתב פלילי בגלי צהל, שהיה לו סיפור לא נעים, בלשון המעטה, וברלד, פרשה האחרונה, ואמנואל רוזן כמובן, זה ליאור אפשטיין. על ססי, שלא יכעס עליי, כן? גם לססי יש הרבה מאוד סיפורים כאלה, מרגלית צנני, אני פשוט לא צריך להציג אותו, כי אני חושב שהרבה מכירים אותו. וגילי כהן הוא אחד מיועצי המשברים, ניהול משברים הבכירים במדינה. אם הפרצוף שלו נראה לכם פחות מוכר, זה בגלל שהוא כזה, מאחורי הקלעים, מייעץ לאנשים שנמצאים בתקופות קשות בחייהם, במשברים, איך לצאת מהם, ואנחנו מאוד שמחים שאתה איתנו כאן כדי לתרום מהידע שלך ומהניסיון שלך, איך יוצאים מהסיפורים האלה בחיים. אז קודם כל אני רוצה להתחיל דווקא בעניין חדשותי, שלא כל כך קשור ל... בעצם כן קשור. היום, לפני כמה שעות, משטרת תל אביב פרסמה שיש פרשה חדשה של נערות צעירות שנפלו קורבן לרשת של, של, של זנות, אבל לא בדיוק זנות. הן צעירות, הן קצת יותר מבוגרים, בגילי 24 עד 45, הן שילמו כסף לבחור שהוא קטין, סרסור כזה, כדי לקבל כל מיני אקטים שהם לא בדיוק מיניים, יותר בקטגוריה המכוערת הזאת של הסאדו-מאזו, אני לא יודע אפילו איך לקרוא לזה. והסיפור הזה התחיל בין היתר, לפי מה שאני הבנתי, מאיזה חקירה שהתנהלה בעניינו של אייל גולן, אחת הקטינות שדיברה שם, שנחקרה שם, הסיפור הזה התחיל דרכה. עכשיו אני יודע, יצחק גטניו, שאתה לא נוהג להתייחי, עזוב. רק לשאול אותך שאלה כללית. עד כמה החקירה הזאת, הייתי אומר, מבוססת, ראייתית בשלב הזה. ואני גם רוצה להבין ממך, כמשפטן, כי אגב, אתה בוגר הקריה האקדמית אונו, אם אני לא טועה, זה לא בדיוק סעיפים של זנות שם, כי הרי אין שם יחסי מין. אז מה כן יש שם? כמה מילים התייחסות שלך לפרשה החמורה הזאת שחשפתם היום? טוב, ידעתי שאתה תתחיל עם העבודה שלך, קודם כל, לפני היותך הסטודנט. ולכן אני צריך כאן, פה ליזה הסתכל הדוברת, אומרת לי, לא, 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 להתייחס. לא להתייחס, ואני אתייחס. אני אתייחס במידה הראויה. מה שכן אני יכול להגיד, פרשת אייל גולן התחילה בדיוק בסממנים האלו, שחיפשנו את העבירה שאנחנו חוששים ממנה מכל, זו זנות של נערות ונערים, בני גיל 14 עד 18, ומכאן התחילה פרשיית אייל גולן, ומה שכן, כמו שאמרת, הפרשייה הזאת קשורה לתחילת הפרשה הקודמת. קשורה בהיבט זה, אותו היבט, אותם דמויות התחילו, וכאן איזושהי נערה אחת המשיכה את התהליך לכיוון מה שאנחנו מדברים היום, וכל המעצרים שנעשו היום. הסיפור היום הוא שונה בתכלית, ואנחנו רק בתחילת הדרך, למרות שאנחנו כמה חודשים מבעבעים בחקירה הזאת, אני מקווה שאנחנו נגיע פה לכתבי אישום, אבל אנחנו רק בתחילת הדרך.
אוקיי, תודה רבה שהתייחסת. אם כבר אנחנו איתך, אז נמשיך איתך בשאלה נוספת. אתה הרי היית זה שהחליט על הזמנתו של אייל גולן לחקירה, והיית כמעט... מה? אייל. מה אמרתי, ססי? ואתה בעצם ניהלת גם חקירה, סליחה, חקירה סמויה במשך 3 חודשים פחות או יותר, כשאף אחד בעצם לא ממש יודע, לפחות לא אנחנו העיתונאים, אולי שטייף ידע. ואני רוצה לשאול אותך, כשאתה מקבל החלטה להזמין אחד כמו אייל גולן לחקירה, הרי אתה ברור לך שמהרגע הזה תהיה פה המולה תקשורתית גדולה, איך אתה מנהל בעצם את כל האופרציה הזאת, ואני מזכיר לך שיש גם צורך לחקור, מעבר לאופרציה של להביא אותו ולהסתיר אותו מאיתנו הצלמים, ואגב, אני כאחד שסיקר את הפרשה הזאת מהשנייה הראשונה, אני יכול להגיד לכם שאני לא הצלחתי לתפוס את אייל גולן, נכנס לתחנת המשטרה או יוצא מתחנת המשטרה, להבדיל מברלד, שכל היום בתחנת חדרה, ראו אותו נכנס, יוצא, בוכה, מתעטש, נכנס, יוצא, כל הזמן. איך עשית את זה? איך העלמת אותו? ולמה היה חשוב להעלים אותו? את ברלד קשה להעלים. הגודל קובע. טוב, סגלו, קודם כל, מחוז תל אביב, אנחנו נמצאים בין הסערה, שיסלחו לי חבריי על המשטרה ממחוזות אחרים, אבל אני תמיד טוען, וככה זה שלא תצטטו אותי, פגיעה בפרח מוגן באזור תל אביב, שווה תיק כבד באזור הדרום והצפון. זאת אומרת שאנחנו מבינים שהתרחשות בתל אביב, יש בה מערך לוגיסטי. אבל אנחנו צריכים קודם כל לזכור שהדבר הראשון שאנחנו זוכרים, אדם אדם לאדם הוא אדם. זאת אומרת, אין שוני מבחינת החשד, אם יש לי עבירה שקשורה, למשל, יסוד סביר להניח שבוצעת עבירת מין כלפי קטינה, או מדובר בסלב או מדובר באזרח רגיל, ההתנהלות נצחה לתותה התנהלות. אבל מה? מה שצורך ממני דבר שונה לחלוטין, זה המערך הלוגיסטי. הסיפור של אותם נערות עם אייל גולן התחיל לפני כ5-6 חודשים בתחנת גלילות בכלל. בתחנת גלילות, המערך הלוגיסטי שלה לא יכל לקלוט את התיק הזה. למה? לא בגלל התיק, הפשטות של התיק, אלא בגלל שמדובר בסלב, וכאן נצטרך ליצור מערך לוגיסטי בדיוק למה שאתה חתרת ואמרת, לא תפסתי את אייל גולן, מכיוון שכאן הייתי צריך לבנות מערך גדול של קציני חקירות ואנשים שהם מנוסים בעבירות עם דמויות מהסוג הזה, שזה לא עושה לי שום דבר טוב בחקירה, שתדע, שום דבר טוב בחקירה, אלא רק נזק, וכיוון שהמטרה היא שונה לחלוטין, ומה שאנחנו עושים פה, אנחנו מעבירים תיק כזה, מכיוון שיש בו היבט ציבורי, ליחידה כמו היחידה המרכזית, שהיא מסוגלת גם לתמרן, גם להשיח את דעתכם ולהוביל אותנו למקומות שאתם לא תדעו, ולמרות שאתם נדבקים, ובסופו של דבר אני תמיד אומר, גם לך אני אומר, תפסיקו להיות צהובונים. אבל בדיוק בעניין הזה של תפסיקו להיות צהובונים, אני רוצה להוביל את הדיון אליך, כבוד השופט ציון קפח. אומר גטנו, תפסיקו להיות צהובונים. שמרגלית צענני נעצרה לפני שלוש שנים, זה היה משהו כזה, בפרשה מאוד חמורה בהתחלה, זה נשמע כאילו היא מינימום ראש ארגון פשיעה. בית המשפט בראשון לציון הסכים לבקשת המשטרה לתת לה 9 ימי מעצר בית. ובסופו של דבר התיק הזה בעצם, סליחה, מעצר מלא, לאחר מכן היא הייתה במעצר בית, נכון? 17 יום, אני הצעקתי אותה. לא, בהתחלה, בפעם הראשונה, בבקשה הראשונה, המשטרה קיבלה את כל 9 הימים. 8. אוקיי. האם אתה חושב, כבוד השופט קפח, שאתם בעצם, השופטים, צריכים לחתום על צווים לפני החקירות, להזנות סתר וכו', האם זה משפיע עליכם שמדובר באדם כמו אייל גולן, או מרגלית צענני, או סילבן שלום, או מי שזה לא יהיה? חד וחלק, לא. אני לא מושפע משום דבר, לא מתקשורת ולא מהמעמד של האיש. מה שמנחה אותי זה 2 דברים. פחד, הפחד מאלוהים והפחד מהמצפון שלי. מעבר לזה, כלום. אבל בהזדמנות הזאת אני רוצה לומר לך שלי יש אירוע מכונן
לפני 6 שנים יצאתי מבית המשפט בויצמן לכיוון המוניות, ושם ראיתי צלמים מתגודדים וממתינים. שאלתי, למי אתם ממתינים? אומרים, תשמע, המשטרה צריכה להביא את פלוני להערכת מעצר. ופלוני באותה תקופה היה אישיות תקשורתית. דודו טופז? סליחה? דודו טופז? לא, לא שואל. לא, לא אומר את השם. שאלתי אותם, מניין לכם שהוא יובא לכאן? הרי יש כניסה מיוחדת לעצורים שמובילים אותם במין מרתפים כאלה הישר לאולם המעצרים. אומרים, נודע לנו. עמדתי מהצד וראיתי איך מגיעה הניידת, מורידים אותו כבול בידיים וברגליים, משם היה לו מרחק של בערך 120 מטר עד אולם המעצרים, כשהוא מדדה, המצלמות מתקתקות, וזו הייתה ויה דולורוזה של ממש. אבל הפינאלי הייתה, שכעבור יומיים התיק הזה נסגר מחוסר אשמה. וזה לקח לכולם. אותו דבר היה עם ויליאם ביינום, השחקן של מכבי תל אביב. גם הוא צעד בויה דולורוזה, מדדי מאזיקים, תתארו לכם איך זה נראה. והתיק הזה נסגר אחרי 4 ימים. מה שאני רוצה לומר, שלגבי דידי, ואתה יודע את זה טוב מאוד, אדוני המנחה, אני בורח מהתקשורת, לא נותן לצלם אותי באולם. אף פעם לא הצלחתם לתפוס אותי באולם. אתם רוצים לצלם, תצלמו, אבל אני בחוץ. כי אנחנו תמיד צריכים להמתין לסוף הסיפור, ולא להתחלה. הצלקות נשארות. אגב, אותו איש תקשורת שעורך דין אפשטיין ייצג אותו, די נעלם, ואני מניח שהטראומה עדיין ככה חקוקה איפשהו בזיכרון שלו. אפשטיין, אתה היית באותם ימים, והויה דולורוזה הזאת, אני חייב להגיד לכם, בבית משפט, מי שלא מסתובב יותר מדי בבית משפט, יש כמה אפשרויות שאנחנו, כלי התקשורת, מצלמים בעצם את החשודים. היום אני יכול להגיד לכם שכמעט וכבר אין את כל הויה דולורוזה, זה ההליכה הזאת מהניידת לאולם, זה תמיד קורה מלמטה, מביאים את העצורים. במקרה של דודו טופז, זה היה אחת הפעמים היחידות שהוא עשה את הערכת מעצר בווידאו קונפרנס, לא היה דבר כזה. בדרך כלל יש, וגם כבוד השופט קפח, גם אתה היית בדיונים של דודו טופז, ואז אני רק התחלתי להיות כתב, אני תמיד ראיתי את השופט קפח מביט בדוחות הסודיים שם, ועושה כל מיני תנועות עם הפרצוף, וניסיתי לפענח אותו, הייתי מת להיות שם, לקרוא את מה שכבוד השופט קפח יודע בשלב המעצר הימים. אפשטיין, אתה חושב שאנחנו, כלי התקשורת, עושים באיזשהו מקום עוול לסלבס האלה, לאנשים האלה, בגלל שהם מוכרים ומפורסמים ואין מה לעשות את זה תפקידנו? אתה חושב שנגרם להם עוול שאי אפשר לתקן אותו לאחר מכן? אני הייתי מבקש להוציא דווקא את התקשורת מהמשוואה. מי שעושה את העוול זה אנחנו. כל פעם שזה לא בתיק שלי, אני עושה את העוול בתיקים האחרים. מי שעושה את העוול זה איזושהי תודעת הספסוף שיש לנו, שבו אנחנו מעוניינים להציץ לאיזשהו קולוסיאום, ולראות איך קוראים מישהו בתורו, ופעם זה, ופעם זה, ופעם זה. הסכנה היא לא, זה לא שאלה של התקשורת או לא התקשורת. דרך אגב, אם תסתכלו, אם פעם תעצרו, אז תתפללו לאותו האל שגטניו יהיה השוטר, ואם לא גטניו השוטר, תתקשרו לססי, והוא התפלל בתורו שזה יהיה השופט. אבל מה שקרה שזה איבד את מובנו. זה איבד את מובנו כי להבנתי, האירוע המשפטי, החקירה, השוטר החוקר, הסניגור הטוען והשופט היושב בדין, הם כמעט ולא דרמטיים בסיפור הזה. עמנואל רוזן נחקר אולי 40 דקות במשך 3.5 שעות של שיחות חולין. כל התיק של עמנואל רוזן הוא איזה ניסיון אדיר, אין סופי, לרצות, בוא נגיד ככה, אל תייחד את מי שיודע למכור את המוצר, אל תגיד הדס לייף. זוהי מפלצת רעבתנית שאתה ואני הפיות שלה והקיבה שלה. הדס לייף מספקת מוצר, וססי ואני לא נתנגד להספקתו של מוצר כדין והוגן. אבל התאווה הזאת, קח את עמנואל, היחידה הכי טובה במשטרה אולי, או לפחות יחידת העילית של המשטרה, במשך תקופה אינסופית מחפשת מתלוננת. לא בשביל להלעיג אותה. אני חשבתי שמשטרה מחפשת ראיות לפשע, היא לא מחפשת שהיה
והדבר, עוד פעם, התקשורת, היא עושה את תפקידה. כשלא את תפקידה, זה לא נכון. היא עושה את המוצר שלה. כשיש שוטר כמו גטניו, שצולק, ששש שנים קודם חווה את אדם שוב, ושנים קודם חווה את זה, אז הוא יודע להזיז את זה לימר, והוא יודע לא לצלם, הוא יודע לא להשפיל אנשים. דרך אגב, הוא ירים טלפון לסאסי, הוא יגיד לו, סאסי, אני צריך את האיש שלך, בשעה 4, במקום הזה, וסאסי ירוץ ויביא. ויש שיחה בין בעלי מקצוע. ושעתיק נודד טיפה צפונה לתחנת הכוח, או לאיזשהו מקום, אז תחשבו על כל אחד מהאנשים פה. שחקן בברצלונה מאבד את, את קור הרוח שלו בביתת פנדל מול המצלמות. תחשבו על אדם רגיל, על שף, על מוכר פלאפל, על נהג מונית, שאתה מצלם אותו בשידור ישיר בטלוויזיה. איזה סיכוי יש לו להפיק את היכולות שלו. עכשיו קח את האדם שחוקר במשטרת חדרה. היית שם, ראית? מה הסיכוי שלו? הרי אני עכשיו לא דובר באופן טבעי. אני דובר מול אנשים, ויש לי מיקרופון, ויושב על ידי שופט מחוזי. לא ליאור אפשטיין מדבר איתכם עכשיו. מה הסיכוי של החוקר בחדרה לבצע את עבודתו היומיומית אל מול כל התקשורת של מדינת ישראל? מי הכשיר אותו לזה בכלל? הדס, את שומעת את הדברים של, אפשטיין, ואני רואה שבניגוד למנהגך, את לא התפרצת ולא שמעת אותם עד הסוף. אפשטיין אומר שאת בסופו של דבר מספקת מוצר. בתחושה שלי, את כבר מזמן... אני לא מפעל. זה אנחנו יודעים, אבל התחושה שלי, את כבר מזמן לא מספקת את המוצר העיתונאי הקלאסי, שאולי אני ומאור מספקים. את ממש חוקרת בעצמך, וצריך לומר שבמקרה הזה של אמנואל רוזן, את יצאת בהצהרות, כמו למשל שאמנואל רוזן אנס, אנחנו זוכרים את זה, ובסופו של דבר התיק הסתיים בלא כלום. את חושבת היום, במבט לאחור, את מצטערת על משהו שעשית בכל הסיפור הזה, שחשפת אותו כמו שחשפת הרבה סיפורים אחרים? על מה אתה רוצה שאני אענה קודם? על מה שאפשטיין אמר או מה שאתה שואל? על מה שאני שואל ומה שאפשטיין אמר. טוב. אז אני אתחיל מהסוף. קודם כל, אחד הדברים שאנחנו נתקלים בהם, והם מאוד מאוד קשים, זה שנשים, למרות שהן נפגעות, לא ממהרות להתלונן. והן סוחבות את זה איתן לאורך שנים, אגב, לא רק נשים, גם גברים. ויושב פה נציג המשטרה שיכול לספר כמה קשה לנשים לבוא, וגם כשהן מגיעות ומספרות את הסיפור שלהן, אז הן לא הולכות עם זה עד הסוף. אם אני אשאל פה את הקהל, ויש פה קהל רב של נשים, בואו נעשה תרגיל, אוקיי? שאני נוהגת לעשות אותו. תרשו לי. כמה נשים כאן נפגעו מינית בחייהן שתצבנה? כמה נשים? אני מדברת כרגע על נשים. אף אחת. כמה? כולן עכשיו ממך. אין אחת פה שלא נפגעה עכשיו מינית ממך בשאלה. אוקיי. את עכשיו שייכת בין אישה לבין מודעות של פגיעה מינית כמשהו שנייה, אוטומטי. שנייה. ואני חושב שכל אישה שישבה פה הייתה אמורה להיפגע ממך. אתה דיברת, תן לי. אני עושה איזשהו תרגיל קטן, בסדר? יפה. כמה נשים לא נפגעו? כמה נשים לא נפגעו? אוקיי. מה עם כל שאר הנשים שלא הצביעו? אוקיי. טוב. בסוף אנחנו נאפשר שאלות לכולם, בסדר? שאלה שלי לא לגיטימית. טוב, אני עשיתי סוג של, משאל. חברים! אני מצטערת שזה מעורר כזאת שערה. ברור שזה, זה נושא מעורר, שמעורר שערה. אבל מה שאני רוצה להראות זה שנשים לא ממה... חבר'ה! אפשר בבקשה לשמור על שקט? תודה. לא, זה בסדר, זה חי. נשים לא ממהרות להתלונן. לא ממהרות. וכשכבר יש מישהי שהיא מיזה ומתלוננת, אז זה לוקח הרבה מאוד שנים עד שהיא בכלל עומדת על הרגליים ומסוגלת לבוא ולהגיד, זה קרה לי. זה, עשו לי את זה. או בדרך כלל אישה צעירה, שהיא עוד באמת בתחילת דרכה, גם המקצועית וגם האישית, ומתקשה, היא מתקשה. אז לכן הדיון עבר בעצם מהדיון המשפטי לדיון הציבורי. והדיון הזה הוא דיון שמתמשך ויש סביבו ויכוחים רבים, ואתה שומע את הקהל פה, גם הוא, יש לו הרבה מה להגיד, ובצדק, כי הדיון הוא דיון שמתחלק בין הציבור, ההיבט הציבורי, לבין ההיבט המשפטי. עכשיו, כשאתה אומר, אם אנחנו מדברים על תיק אמנואל רוזן, שהוא בסך הכל תיק שהתחיל עם עדויות,
עדויות שהגיעו אליי ולאחרות, ודיבר איתי קודם גטניו, ושאלתי אותו את השאלה, גטניו, כשמגיעות עדויות, גם למשטרה, זו עדות או זו תלונה? ענה לי גטניו, מה ענית לי? תלונה. אוקיי. אז יש כאלה שיגידו כך, ויש כאלה שיגידו אחרת. שאלית גטניו אם זה מתלוננת, לא יצאה. אבל עברנו פאנל למשהו אחר, סלו. כן, זה לא, אז בשביל לסכם את זה, בסך הכל הדיון הרי הוא לא זה, אלא סלב איך, אבל רק בשביל לסכם. תיק אמנואל רוזן היה ברור שהוא ייסגר, זה היה ברור, כי היה ברור שהוא ייסגר, כן. למי שלא ברור, אז היה ברור, ואני חזרתי ואמרתי את זה כל הזמן. תשאלו אחר כך, תשאלו אחר כך. אחר כך אני אאפשר שאלות כמובן, בואו אנחנו רוצים לאפשר להדס לסיים את דבריה. אז אני אסביר, תראו נורא קל לבוא ולשפוט ונורא קל לבוא ולהגיד, אתם יודעים, אתם יכולים להגיד שגם אני עושה את זה, אבל אני לא עושה את זה בדרך זו. את אמרת שהוא אנס, את שפטת, לא, אף אחד פה לא שפט. שנייה, לא חוזרת בי, לא חוזרת בי, והוא יכול עדיין, הוא מוזמן לבוא ולתבוע אותי גם היום. לא, שהוא לא יעשה את זה, לא בגלל שאת אומרת. למה לא? למה לא? כי אף אחד לא תובע בחייך. אז לצערי הרב, לצערי הרב, אני אגיד את זה ובזה נסגור את הדיון הזה, כי זה לא הדיון. מה לעשות שנשים שהיה להם מה להגיד נגד עמנואל רוזן, מדברות על שנים שלפני 15 שנה ו-16 שנה ו-19 שנה ו-20 שנה, ואתה יודע בדיוק על מי אני מדברת. זאת אומרת, אנחנו, אם אנשים ידעו במי מדובר, אז הם היו מבינים במה מדובר. מה לעשות? יש חוק התיישנות. וחוק התיישנות קובע ש... אבל זאת העובדה, מה לעשות? אני תמיד מתפלא שנשים מתנפלות אליי. אלה גברים, אבל נשים. מה לעשות? חוק ההתיישנות, יום אחד זה ישתנה, זה כבר היום עומד על מדוכת הכנסת כדי להשתנות ולהאריך את חוק ההתיישנות מ-10 שנים ל-15 ואולי 20 שנה, ואני רק אומר לכם שבשוויץ זה השתנה בשנים האחרונות, מ-10 שנים ל-25 שנה חוק התיישנות על אונס, אז זה אחרת. ססי. זהו, ורק באמת לעניין של החקירות סלב, כן. לא סלב, אתה יודע, אמרה את זה פעם חילאית, והיא אמרה את זה נורא יפה, היא צלצלה לפנינה רוזנבלום, ואמרה לה, פנינה, נתפסת, עומדת על אדום לבן עם המכונית. אז פנינה אמרה לה, תגידי, נו מה, זה אייטם? שאני עומדת, עושה עבירת תנועה? אז אותה רכילאית אמרה לה, אבל כשאת רוצה שאני אכתוב או אפרסם דברים שאת טובים לך, ואת פונה אליי כל שני וחמישי, זה בסדר? זאת אומרת, מי שנמצא למעלה צריך לצפות שיהיו לכאן ויהיו לכאן והוא יעניין בכל מקרה. ססתי, אתה שומע את הדברים של הדש טי, ואתה אמרת, את קבעת שהוא ככה וככה, ובסוף זה הסתיים בלא כלום. חשבתי היום, אני אראה אותה, לא ידברו על זה כל פעם, אנחנו בפאנלים, אני ואי, זה לא נגמר בריב, היום אמרתי, סוף סוף, ניישר קו, נדבר על אותו נושא, בסוף חזרנו לדעת, אז גמרנו. אז אני רק רוצה לומר לך משהו על חקירת סלברקה. סלברקה. תראו רבותיי, בישראל צריך לחקור את כולם אותו דבר. אבל זה משוואה באוניברסיטה. כולם שווים בפני החוק, גם גטניו יגיד לכם את זה. אבל זה גם כן משוואה. המשוואות האלה הן לא כל כך מדויקות. כל פרקליט שמייצג סלברטי, ידע כל שוטר שבכל זאת החקירה היא שונה. היא שונה לפעמים מאוד לרעה, היא שונה לפעמים גם לטובה. כי למשל, כל אותם סלברטי שנמצאים ברמה של חסינות, נשיא המדינה למשל, וכל השאר, אתם בטח למדתם, יש להם גם דברים שהם נהנים מזה. הם נהנים מזה שלא עוצרים אותם, כי אי אפשר לעצור נשיא. הם נהנים מזה שהחקירה לפעמים בבית שלהם, ולא מוזמנים אותם למשטרה, מתאמים איתם את היומן, לפעמים קוצבים את הזמן. מזה הדברים האלה יש גם דברים נהנים. אני למשל אפילו טענתי פעם, ואצל השופט רוזן, השופט שעכשיו בפרשת הולילנד, והיום השם ה... אני פעם אצלו ניצלתי את העובדה שעצרו סלברטי, אז עצרו את חנן גולדבלט, אתם זוכרים אותו? כל אחד גדל על הקלטות שלו, ואז אני טענתי טענה שלא הייתה, כולם טענו שהוא מסוכן והוא מסוכן, ואני אמרתי, איזה סיכוי יש שהאיש הכי מוכר היום ילך ובכלל יפגוש מישהי ברחוב? הרי הפרסום שלו שומר עליו שהוא אי אפשר יהיה לעצור אותו, והשופט קיבל את זה והוא באמת שחרר אותו ממעצר, וזאת הסיבה העיקרית. העובדה שהוא סלברטי עזרה לו מאוד במקרה הזה.
אבל אלה הדברים הלטובה. בואו ניקח באמת מה קורה. תראו, גטניו, שהוא באמת שוטר טוב, אבל הוא מגן על המשטרה קצת בצורה מוגזמת. אני אומר לכם, רבותיי, המשטרה יודעת שכשעוצרים סלברטי, יש תקשורת. המשטרה יודעת שכשעוצרים מישהו מהסוג הזה, שוכחים את כל הפשלות שעד עכשיו הם לא חקרו ולא הצליחו לפענח. אם את כל ראשי הפשיעה, אם אני לא יודע אם אתם יודעים או לא, כל המודיעין המשטרתי, סלח לי גטניו, בערך, ארגוני פשיעה יודעים איפה יורים אחד בשני, הם באים עד באמצע היום, יורים, אליהם יש מודיעין יותר טוב מהמשטרה, הם עושים את זה הרבה יותר טוב. ואז כשהמשטרה רוצה לברוח מכל הפרסומים השליליים האלה, הם עוצרים לי איזה זמר אחד ששחק רולטה עם מישהו, ואז שוכחים את כל הפשלות, וזה צריך לזכור. אז זה נכון שבאמת יש אנשים כמו גטניו שבאמת לא מתלהבים מתקשורת, זה לא בגלל שהוא פה, הוא יודע שאני חושב עליו ככה, והוא באמת את פרשת גולן, שגם אני הייתי שם, גם אני הצגתי שם אחד מהאנשים המפורסמים, שאף אחד לא יודע דרך אגב את שמו, הצגתי שם איסור פרסום אוטומטית, וראיתי מה הולך שם, רבותיי, רצחו את האנשים האלה, רצחו אותם. אני לא כל כך אוהב את העניין המוסרי, ופתאום יגידו לנו, ילדה שטייף אמרה עכשיו, עניין הציבורי. רבותיי, משטרת ישראל צריכה לחקור רק עבירות פליליות. רק עבירות פליליות. לא הייתי רוצה לחיות במדינה שמשטרת ישראל תחקור מוסר ואת האישיות הציבור, עניין ציבור. אלה דברים למקומות אחרים. הציבור יחליט בדמוקרטיה, דברים, משטרה לא צריכה לחקור. אני לפי דעתי גם המשטרה לא הייתה בכלל צריכה לחקור את סילבן שלום. לא. היא לא צריכה לתת הכשר. שימו לב למה שקרה עם סילבן שלום. יש לו התיישנות. כולם יודעים שהתיק הזה לא יכול להגיע לכתב אישום. עכשיו מה עושים? בואו תראו בתרגיל מחשבתי. אתם סטודנטים למשפטים, תחשבו. כשסילבן שלום נחקר היום, עצם החקירה, שיודעים, התפקיד של המשטרה הוא רק תפקיד אחד, חוץ ממניעת עבירות, זה לחקור ולהגיש כתב אישום. אין משהו אחר באמצע. התפקיד האמצעי הזה שלקחו אותו, לכתוב דוח ציבורי, נמאס לי. אני לא רוצה לשמוע את זה יותר. זה לא התפקיד שלהם. זה מפחיד, אתם לא מבינים, אנחנו הולכים אחורה. כשאם משטרת ישראל חוקרת אותו במסילם השלום, על עבירה שהם יודעים שאי אפשר להגיש כתב אישום עליו, מה יקרה בעצם? שימו לב, אנחנו מעבירים את הרשות השופטת למשטרה. אתם רוצים לחיות במדינה כזאת? מה המשטרה תגיד עכשיו? שיש חקירה, יש חומר, אבל יש התיישנות, כמו שהדס שטייף אמרה? אז מה, כולם ידעו שהוא בעצם עשה את זה, אבל אי אפשר להעמיד אותו? הוא לא יכול לעמוד למשפט, הוא לא יכול להגן על עצמו. הוא לא יכול, וכולם יודעים את זה. אז מה אתם רוצים לחיות במקום שהמשטרה תקבע מי עשה מי לא עשה? בשביל זה הגענו למאה ה-20, בשביל זה יש לנו מדינה ויש לנו בית משפט נאור. מי בכלל נתן להם את הרשות לחקור? אני גם לא אוהב את הקטע שחוקרים אדם מתוך ידיעה של להזמין תלונות אחרות. לא אוהב את זה, לא רוצה להיות שם. לא רוצה שכל מתוסכלת למיניהם. רבותיי, אני רוצה להגיד משפט ראשון. קודם כל, אני בעד זה שיחקרו הטרדות מיניות, שיהיה ברור. אין לי שום מחלוקת עם הדס שטייף על העניין שכל עבירה מינית צריכה לחקר וצריכה לחקר טוב. אני רוצה שנשותינו ובנותינו תסתובבנה בשוק, ואני לא רוצה אף אחד שידאג. אבל אני לא הייתי רוצה לחיות במדינה שעושים לך את השם הטוב בשנייה. סילבן שלום, שימו לב עכשיו, היא תבחר לנו מי יהיה נשיא המדינה. אותה מתלוננת שפתאום רוצה לסכל, היא אומרת, זה לא אני אמרתי, היא אמרה, אני לא רוצה אותו נשיא המדינה. לא מפריע לה שהוא יהיה שר חוץ, גם לא מפריע לה שהוא יהיה ראש הממשלה, גם לא יפריע לה. אבל נשיא המדינה מפריע לה. לא משנה. עכשיו, רבותיי, ברגע שיש התיישנות, משטרת ישראל הייתה צריכה להגיד לה, סליחה, שלום, לך הביתה חזרה. בעברית יותר רפה. בעברית יותר רפה. ככה היו עושים בכל אחד אחר. מה זה הדבר הזה? שתחקירו מישהי, תכתבו בסוף דוח, שהעבירה לא יכולה להיות מוכחת כי יש התיישנות. ידעתם את זה מההתחלה, אז בשביל מה אתם חוקרים את זה? כבוד השופט קפח. בשביל מה אתם בכלל מזמינים לי תלונות אחרות? בנקודה הזאת, שימו מודעה. בנקודה הזאת, ססי. לידיעה, אדם חסין והשלום, תמונה, כל מי שיצא, אני חייב, תלונות עם תמונות. בנקודה הזאת, לפני שאני ממשיך לחלק השני של הדיון, של איך התקשורת מתייחסת לחקירות האלה ואיך מנהלי המשברים, אני רוצה לשאול שאלה קצרה, גם את השופט קפח וגם את גטניו. אני חייב לענות לו. אני יודע. קצת בלש. צריך לחקור או לא צריך לחקור, גם שאתה יודע שיש חוק התיישנות. סעיף 58, הוא מכיר את הסעיף. לא נותן למשטרה אפשרות לגנוז עבירות רק בגין עוון. בגין פשע, רק מה שיכול לגנוז זה הפרקליטות. זאת אומרת, קצין משטרה חייב לחקור, לקבל חייב לקבל את התלונה, וחייב לקבל את התלונה. תכף השופט יכריע. בטח. אני האמת שאני מת. כל תלונה, אפילו אם הייתה מגיעה מהמאדים, אני חייב לקבל אותה. חבל שהשופט יכריע, שכל אחד ייגש פה מחר להגיש תלונה ויראה איך הוא אף מה.
אנחנו אבל אנחנו נקבל אותו. אני גם מציע לכם, כל הגברים פה, תחזיקו את היומנים שלכם 30 שנה אחורה, תרשמו מה עשיתם כל יום. פעם היו שואלים מה עשית ביום הירצחו של רבין, היום שואלים כל שאלה, תכין את עצמך לאיזה תלונה מינית שפעם תהיה. נכון, נכון, אבל לצערי, מה שהדס אמרה היא די צודקת. לצערי, בנות ובנים כאחד, מתביישים לבוא ועוברים חוויות קשות עד שהם מגיעים אלינו, לפעמים אחרי 15-20 שנה הם מגישים תלונות, ולצערי גם, אדון גז, הרבה אנשים סלב שלא הגישו נגדם תלונות, הוכח שהם אכן אשמים, ופתאום הגיעו מתלונות חדשות שהוכיחו שהם בעצם סדרתיים, וזה לא נשכח, והם סדרתיים עד היום, ופשוט הכוח שלהם, ואנחנו לא נשכח את השופט קצב, השופט, הנשיא קצב, שהוא... רק זה חסר לנו בכלא. הוא לא ישכח. הנשיא עצמו, שהוא היה סדרתי, ואני יכול להגיד לכם שלפני 20 שנה היה איזשהו מידע שאיזשהו ראש עיר, ראש עיר עושה כך וכך, ועובדה, לא משנה. מה הם שותים? הרבה. אבל מה שחשוב הוא שאי אפשר, אי אפשר לעשות את הדברים שאתה אומר. צריך קודם כל לקבל את התלונות, לבדוק אותם, לברר, ואם אכן אין אשמה, אין אשמה, אבל אי אפשר לפתור את זה. איך תבדוק? עכשיו, לגבי הנושא... איך תבדוק? קבי את התלונה, איך? תמשיך. הלו, אני... קבי את התלונה. רגע, אני רוצה... מה, עכשיו תקבע אם היא דוברת אמת או לא? איך? תגיד לי איך. אז קודם כל, אני חייב לקבל את התלונה. אני בודק את השנים. לפעמים חוק ההתיישות הוא שונה קצת משנה לשנה, ואם אתה יודע שיש חידוש, היא לא יודעת, אז אני אגיד לך שיש חידוש כבר לחוק, ויש התיישנות, והעלאת זמן ההתיישנות עלתה, וזה תלוי באיזה שנה זה התבצע. ברור, ברור, אבל פה הייתה התיישנות. יכול להיות, יגיע תלונות חדשות, ותלונות חדשות מגיעות. אני רוצה לקדם את הדיון. כבוד השופט קפח, אתה שומע את עמיתיך המלומדים פה, בסוגיה הזאת כל אחד מושך את דבריו לכיוונו. מה עמדתך בנושא? צריך לחקור גם כשאתה יודע מראש שיש התיישנות? קודם כל יש לי שתי הערות. מועלים פה שמות, בחלק מהמקרים העניין עדיין בבירור, ואני מאוד מאוד ממליץ שלא לנקוב בשמות. הדבר השני... לכן שערות, אני שותקת. כן. הדבר השני, שערות הסיבה שיש לי זה מהניסיונות להשתלט על עורך דין ססי גז באולם, אתם מבינים מה עובר עליי. ולי אין שער בגלל שהוא השתלט. והדבר השלישי, אדוני המנחה, פשוט שכחתי את השאלה. הבנתי, הבנתי את התשובה. אני מבקש למשוך מפה חוט בקצרה ולהגיד ככה, אנחנו מחפשים כל הזמן להבין מה קורה פה, הרי ברור לכולנו שמה שקורה זה לא הגיוני. אז אני אקח אתכם מהסוף להתחלה. תיק עמנואל רוזן זה התיק המרכזי לרגע מסוים. הכל זה לשנייה והופ זה עובר. ודמויות חדשות, עורכי דין, הכל, הופ זה. עד הסיפור הבא, עד השנייה הבא. ושתיק עמנואל רוזן הוא תיק שיש בו שאלות ויש בו צוות הגנה ויש פה עולם שלם. ובסופו של יום יועץ משפטי לממשלה, רבותיי, לכבודה של הדס, לכבודה, נפגש עם הדס בתיק של עמנואל רוזן, ולא נפגש איתי. עכשיו, אני לא נעלב. יש לי מיילים עם תא העיתונאיות. אתה מטעה. סליחה, אז אני לא ידעתי. ממש, אתה טועה ומטעה. אחר כך קיבלנו את המידע, יכול להיות שאני טועה. אז המידע שגוי ואפילו שקרי. לא, לא. מצטערת. לא יחזור מזה. אם היועץ המשפטי לא נפגש עם תא העיתונאיות, אז קיבלנו מידע לא נכון אנחנו. נפגש לא קשור לתיק עמנואל רוזן בכלל. אז נו, אז את ההצגות האלה בעולם אחר. היועץ המשפטי נפגש עם תא העיתונאיות לדבר על תלונות של סלב בעבירות מין בזמן שהוא לא נפגש איתי. עכשיו אני אספר לכם סיפור שסיפרתי לאנשי היועץ המשפטי. בקצרה, כי אני רוצה להגיע לגילי ולדעתנו החלק השני. יש לי מיילים. מיילים, אס-אמסים, מסנג'רים, מלא. מלא דברים שקשורים במתלוננות, אבל לא פוגשים אותי כי אני לא חשוב בתהליך. עכשיו, אישית אני יודע שאני לא חשוב. במילה אחת, לאן הלכנו? איבדנו את הכל. שוטרים טובים, שופטים מצוינים וסנגורים, תתפללו, תקשיבו לי, בתור שלי הוא מקבל ראשון את הטלפון. אין רלוונטיות. האנשים שמחליטים, מחליטים לפי נראות. ותקשיבו לי, הם מחליטים לפי מה שאתם כקולקטיב חושבים. ביום שאתם תהיו ארווינקה במסדר זיהוי, תגידו די, די גברת, מהבוקר אנחנו פה. מספיק עם זה, זה לא מוכר, זה לא מעניין, כלום. הופ, הכיתור הזה ילך, וזה לא קשור לחובה הקדושה, לחקור ולהגן על נפגעים, קורבנות, מינם אשר יהיה.
המערכת הזאת כמו שהיא מנוהלת היום, המערכת הפרקליטותית מקבלת ההחלטות במשרדו של היועץ המשפטי, בוא נדבר שמות, לא מסוגלת לקבל החלטה שמשמעותה לא מחיאות כפיים מצד הקהל, שזה הקונצנזוס הלאומי. ומאותו רגע התיק לא קובע והראיות לא קובעות, ואפשר לפתוח חקירה בתיקים שאין להם ערך, והתוצאה המבוקשת מתקבלת. עמנואל רוזן לא ינחה, סילבן לא יהיה שר. חכו, חכו. אבל נשיא, בטוח לא יהיה. וברלד, עד הצ'ק האחרון, לא יהיה בארץ נדל. גילי, תעביר את המיקרופון לגילי. אוקיי, עכשיו אנחנו כמובן אפשר לכם שאלות, אבל אני רוצה לקחת אתכם למקום שאולי רובכם לא מכירים אותו, שזה המקום של ידוען, סלב, בן אדם שמסתבך ומבין שכמו ששמענו כאן גם את ליאור אפשטיין וגם אחרים, במידה רבה, בסופו של דבר, מה שחשוב זו לא המערכה המשפטית שהיא נורא פשוטה, כמו בברלד, מה, ליאור אפשטיין לא למד משפטים ולא הפך להיות אחד הפרקליטים המובילים בישראל כדי לעזור לברלד בתיק המאוד קטן הזה שהיה שם, אלא אפשטיין עסק, ואני אומר לכם כי אני עבדתי מולו, בסוגיה התקשורתית מבוקר ועד לילה. מה זאת אומרת? במידה רבה התקשורת מנווטת את החקירות. אפילו את שיקול הדעת של החוקרים, אני אומר לכם את זה. באותו יום שברלד נחקר בתחנת חדרה, יצא גורם מסוים מהמשטרה ואמר לנו, חבר'ה, אין פה תיק. אנחנו הכתבים יערנו להגיד, אין תיק. אחרי שעה, שעה וחצי, זיגזג, בא איזה קצין משטרה, בכיר יותר, ואמר, מה זאת אומרת הקצין שמתחתה אומר אין תיק? אני ממשיך לחקור, יש פה תיק. ואז נוצר מצב שאנחנו בכלי תקשורת דיווחנו כל פעם משהו אחר, ונוצר בלבול שלם. בתוך התווך הזה נכנסים אנשים כמו גילי כהן. שהתפקיד שלו בעצם, תספר מה התפקיד שלך במקרים כאלה. התפקיד שלי זה לקחת את כל הפאתוס וכל האג'נדות החשובות אגב של הדס, של כולם, ולתרגם אותם בסוף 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 לאיזושהי תובנה מאוד שכלתנית. בסוף יש זירה, בואו נרגע נמפה את המגרש, את מגרש המשחקים. אז יש אתכם, שאני להבדיל מהביקורת, אני על הציבור, אני חושב שהציבור, אנחנו בסוף נהנים מזה בטח ובטח כלי התקשורת, הפכנו אתכם מצרכנים, אתם צורכים הכל, אתם צורכים בגדים, אנחנו משכנעים אתכם שתהיו יותר יפים, יותר גבוהים, יותר חזקים, יותר מהירים, ככה אתם גם צורכים תקשורת. צוקרברג גם הרגיל אתכם לצרוך את זה יותר מהר, וישר לבריד. אנחנו לא יכולים לבוא אליכם בטענות. הצריכה הזאת שלכם, בסוף מה שמביא את הכסף לכלי התקשורת השונים, לאנשי התקשורת, ובסופו של דבר, גם לכיסיהם של הידוענים והסלבריטאים שנהנים, וזה שאתם רוצים לשמוע את השירים שלהם וללבוש בגדים כמוהם. תקחו אתכם כצרכנים, וכל אתם רוצים לשמוע כאן, מה שהכי יעניין אתכם פה זה לשמוע פיסות מידע קטנות, מה קורה עם סילבן ומה קורה עם אייל ומה קורה עם החקירה הזאת ועם החקירה האחרת. בסוף זה אלה הדברים המעניינים, לא השאלות הפילוסופיות העמוקות והחשובות שנידונות פה. אז אתם תמשיכו לצרוך מידע, ותרצו את המידע הזה, והתפקיד שלי זה לקחת את הרצון הזה שלכם ולהבין אותו, ולהבין שכל אחד ואחד פה יש לו את האינטרסים שלו ואת המניעים שלו, להבין שלהדס במקרה הזה יש רצון אמיתי לחשוף את האג'נדה שלה, לחשוף את המקרה, להיות קול שלה של הרבה מאוד נשים, ולהבין שבסופו של דבר גם לעורך דין, שרוצה מצד אחד לבוא ולהוכיח את חפותו של האדם שהוא מייצג, אבל מצד שני גם לא יש איש יחסי ציבור שמנסה למשוך אותו ולהכניס אותו למדיה, ולא תמיד זה טוב לאותו אדם שעומד במוקד הסערה. יש את המשטרה שגם היא בעצמה יש לה את הבעיות התקשורתיות שלה והתדמיתיות שלה. אבל גילי, אני רוצה למקד אותך, נגיד ברלד או עמנואל, ברגע שהם באים אליך ואומרים לך, שמע, אנחנו יודעים שעכשיו יהיה מבול, מה אתה ממליץ להם לעשות? לדבר, לא לדבר? אני אומר, בסופו של דבר, אני צריך לקחת את כל התחושות האלה, את כל הדברים האלה, את כל האינטריגות האלה, ולתרגם אותם לכדי הבנה של מה הכי נכון לעשות. בכל סיטואציה יש מגרש המשחקים שונה, האינטריגות והאינטרסים שונים. אתה צריך בסוף להבין מה הכי נכון לך באותו רגע. בחלק מהמקרים יש נקודה מאוד בעייתית בין זה שהאש היא קטנה, המקרה הוא לא מאוד מפורסם ומתוקשר, ואז חוסר מידע וחוסר תגובה, ולהוריד את הראש, מה שאנחנו מכירים מההיסטוריה היהודית, תוריד את הראש, תן לה, לאבק לעבור, עובדת.
ולפעמים, כמו במקרה בירלד, כמו במקרה אייל גולן, כמו במקרה עמנואל רוזן, הסערה גדולה מדי. ולבוא ולהיעלם ולנתק מגע, רק גורם לסקרנות גבוהה יותר. המקרה של אייל גולן כדוגמה, אפילו כלי התקשורת לא שיחקו, לא היו שחקנים במשחק. הוואטסאפים שרצו ועשו עבודה במקרה של אייל גולן, הם היו הרבה יותר, עשו נזק הרבה יותר גדול מכלי התקשורת. ולכן בסופו של דבר התפקיד שלי זה לזהות את הנקודה שבה אנחנו צריכים לעצור, לא להגיד כלום ולנסות לא להזין את האש הזאת, או לחילופין, לבוא ולהזין כמה שיותר מידע לכלי התקשורת, לתת להם מידע, לתת להם סרטים, לתת להם תכתובות, לתת להם כתבי תפייה, כל מה שיש לנו כדי להזין אותם בתקשורת, מה שאנחנו קוראים תסמונת התקשורת השבעה. תקשורת שבעה לא מחפשת מתחת לאדמה עוד ועוד עדויות ועוד ועוד אנשים שידברו ועוד ועוד סיפורים. התפקיד שלי זה להלעיט אותם ולתת להם כמה שיותר מידע. בסופו של דבר אני נותן מסקנה אחת, אני אומר לו, תגיב, תצא, תתנצל, תשתוק, תתחבא בבית, תיסע לחול. בסופו של דבר, הבעיה המרכזית היא שלהבדיל ממותגים, תורת ניהול המשברים היא נבנתה על מותגים. להבדיל ממותגים שאין להם אגו, ואין להם תחושות, ואין להם כבוד. ואתה יכול להגיד, אפילו אם אנחנו, שיש צדק בדברנו, בוא נתנצל, ניקח את האחריות, הציבור יסלח לנו ונמשיך הלאה. במקרה של סלבריטאים, ואנשים יש להם אגו ותחושות ורגשות, והם לא תמיד רוצים להתנצל, כי זה יוציא אותם לא טוב. אנחנו גם ישראלים. אני אתן לך דוגמה, גילי. אתן לך דוגמה. וזה מוביל אותי למאור צור. ביום שקיבלנו את המידע שיש חקירה שמתנהלת נגד אייל גולן, אני ישבתי באולפן, שעה 8:30, שמונה ושש דקות פחות או יותר, ודיווחתי על זה שיש זמר מפורסם, כמובן לא אמרנו את השם שלו, למרות שעשר דקות אחרי זה כולם ידעו מי זה הזמר המפורסם. התקשר לעוד, לא. לפני זה, זאת אומרת, לפני אותו יום ב-8:06 דקות, אף אחד כמעט לא ידע. אני מתקשר לגטניו, אני אומר לו, גטניו, יש לך כזה סיפור? אומר לי, חמוד שלי, אתה צהוב, באי להתראות, ניתק לי את הטלפון, נפנה אותי לאורית, הדוברת של תל אביב. אני מתקשר לאורית, הדוברת של תל אביב, אמרה מה שאמרה, הבנתי שאני יכול לצאת עם הידיעה הזאת, ואז בשעה 9:30 אנחנו מקיימים ישיבת מערכת, אני ומאור, ואני מניח שזה מה שקרה בכל כלי התקשורת. אמרנו, מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו רוצים תגובה ראשונה מאייל גולן. אייל גולן באותו ערב קיבל עצה, והגילי, אני אשמח שתתייחס לאחר מכן, קיבל עצה, מאור, אתה רוצה להמשיך אותי? הוא קיבל עצה לשדר עסקים כרגיל. ברגע שבן אדם חשוד בקיום יחסי מין קטינות, אתה לא יכול להמשיך להתנהג כרגיל. ופה באמת זה האסטרטגיה של היועצי תקשורת. אני רוצה להגיד משהו בהקשר הזה. לפעמים אני ודורון ככה יושבים, אחרי שסיימנו את היום הקשה, לפני המהדורה, ורואים גיא פינס. ושם אנחנו רואים את כל הסלבים, בכל השקות שלהם, בכל ההופעות, בכל המקומות. לפעמים אנחנו צוחקים בינינו ואנחנו אומרים, הם סלבים, הם חולים על המצלמות, אבל עד שהם מגיעים אלינו לידיים. ומה זה אלינו לידיים? לכתבי פלילים. לכתבי פלילים, לתחום של הפלילים. פתאום, הדבר הכי שנוא עליהם בעולם זה המצלמות שגידלו אותם עד היום הזה. הם מתנהגים בצורה כושלת, הם לא מנדבים מידע. במקרה של אייל גולן, לצאת באותו ערב לבר, ואגב, האיש יחסי ציבור של אייל גולן באותו מקרה זה רני רהב, לצאת לבר, ברגע שפרסמו שאתה חשוד בקיום יחסי מין עם קטינה, ולשדר עסקים כרגיל, ולהעלות תמונות לאינסטגרם, הנה אני כאן, עושה לחיים עם חברים, מיד אחרי זה להמשיך למועדון אחר, להראות תמונות, ולהראות בעצם שאתה מבלה, ושזה לא נוגע אליך, זה פשוט התנהגות שהיא יכולה למוטט סלב. עכשיו יש כל מיני דברים, ההסתבכויות של אייל גולן התחילו, אם אתם לא זוכרים, לפני 10 שנים. בהתחלה הוא הסתבך עם ג'רושים שהגיעו אליו למועדון וניסו להרביץ לו. אחרי זה הוא היה מופיע על ספינות קזינו, ובעצם שום דבר כל... קזינו חוקי, זה בסדר, אבל כשאתה מופיע בקזינו שלך, גיא זגורי, אחד העבריינים הגדולים בדרום, שגם ליאור אפשטיין ייצג אותו, זה כבר נראה אחרת לגמרי. אין מה, כל פעם חוזרים אליך. ומשם המשיכה פרשה של העלמות מיסים ומעטפות וחובות והסתבכויות עם עבריינים. והדבר שאני מנסה להגיד פה זה לסלב יש תרומה אדירה למה שהתקשורת בעצם לוקחת את המצב שלו וקובעת איך הוא ייראה. ואני רוצה לציין לכם איזושהי נקודה. בכל פרשת אייל גולן, איזה שבועיים שלמים או משהו, כל יום אייל גולן בתקשורת, יושב בזמן הזה רב ראשי לישראל במעצר, הרב יונה מצגר, חשוד בעלמות מס, בשוחד, בהפרת אמוני. עכשיו זה רב ראשי לישראל,
משהו פה מתהפך, פתאום אייל גולן זה הדבר הכי חשוב שהיה למדינה, הכי חשוב במהדורות, ורב ראשי בכלל שהיה לישראל, לא מעניין אף אחד, אף אחד לא ידע על זה, אף אחד לא שמע על זה. אז אנחנו אשמים? זה לא אנחנו אשמים, לנו יש תרומה מאוד מאוד גדולה בריסוק של בן אדם, והיום בשביל לרסק בן אדם, אתה צריך 3 שניות, אם זה בתלונה על הטרדה מינית, אם זה בהסתבכות כזאת, לא משנה מה. אנחנו התקשורת יש לה כוח אדיר, וברגע שאנחנו פוגשים אדם כזה, שגם אם אין לו איזושהי עברה פלילית, או בסוף זה לא מתורגם לכתב אישום, יש רמה של מוסר, שהעם רוצה מוסר, ואם המשטרה לא מענישה אותו, אז התקשורת מענישה אותו, ואז התקשורת מענישה אותו, אז הציבור מעניש אותו. את אייל גולן, אייל גולן כבר לא יחזור להופיע בחתונה של... של שמעון פרס, בחתונה, סליחה. זהו. לך תדע, אתה יודע, לך תדע. יש לו עוד 20. תתפלא. ביום הולדת שלו, הוא כבר לא יחזור להופיע לשם, הוא כבר לא יחזור להיות הזמר הלאומי. הוא הפך להיות פרסונה נון גרטה, אף אחד לא אוהב אותו. חוץ מהמעריצים שהיו השרופים שלו, ועכשיו מחזקים אותו. רגע, התקשורת אשמה במה שקרה לו? התקשורת לא אשמה, לתקשורת יש תרומה אדירה, אדירה, בריסוק של בן אדם. עכשיו, לפעמים אנחנו עושים את העדפות ההזויות האלה שבין רב ראשי לישראל, שזה הדבר החשוב שנדבר עליו בסדר היום, לבין אייל גולן. בסופו של דבר אין כתב אישום, זה לא משנה. למה לא עשית את זה? למה לא עשית את זה? זה היה בידיך, אתה איש תקשורת. נכון, נכון. זאת הבעיה. אני אגיד לך... אנחנו לא היחידים, אנחנו עובדים במערכת. תן לי להגיד לך... אין ספק, רגע. אין ספק שאנחנו צהובים. אין ספק שיש לנו תרומה מכרעת. אנחנו צריכים, וזה אולי על ידי חקיקת חוקים, אנחנו צריכים לאזן גם את עצמנו, אבל גם אותו אדם, אותו אדם שעכשיו עומד מול המצלמות וחשוד, הוא צריך להתנהג בהתאם, איך שאומרים. למה כשאתה יוצא לבר באותו ערב, יום למחרת שאתה חשוד ביחסי מין עם קטינות, אתה הולך ואתה מופיע בתוכנית, בכוכב הבא, אתה יושב שם, כולך כבוי, כולך גמור, וכל זה אגב, וזה עצות גרועות שהוא קיבל, כן, שתבינו, זה לא אייל גולן חשב על הכל. מישהו אמר לו, לך היום לתוכנית שאתה חשוד, מישהו אמר לו, לך תסתובב בבר, מישהו אחרי זה אמר לו, אל תתנצל, ואני יודע שכל הסובבים של אייל גולן אמרו לו, תתנצל, תתנצל, תוריד את הגל ממך, תעצור רגע, זה לא סתם, אתה לא עוד פעם קשור לעבריינים, אתה חשוד ביחסי מין עם קטינה. במקום זה, הוא הלך והופיע בתוכניות, והרצה להופיע בהופעות, וכאילו הכל בסדר. וזה מה שגמר את אייל גולן בסיפור הזה, להבדיל מברלד. טוב, תן לי רגע, אני רוצה להגיד לך משהו על התקופה הזאת, באותו זמן שאייל גולן והרב היו עצורים, רצה הבדיחה באבו כביר שכל מי שרוצה מתחתן בחינם שמה, יש לו גם זמר וגם רב. עכשיו... אבל דווקא אליך, ססי, התיק של אייל גולן, בדומה לתיק של אמנו רוזן, נסגר מחוסר ראיות מספיקות. נכון, אבל אני רוצה משהו לומר על אייל גולן. ומה קרה בכל זאת? תראו, אני רוצה לומר משהו על אייל גולן. עושים לו פה, שנייה. לא, אני רוצה להגיד לה משהו על אייל גולן. תראו, רבותיי, אייל גולן, עושים לו פה איזה סוג של עוול, ואני אגיד למה, חכו, לפני שכולם מתלפלים. כל מי שמדבר על אייל גולן, צריך להבין שאייל גולן לא עבר אף שום עבירה פלילית. כל העוול שעושים, שתדעו את זה. רבותיי, התיק שלו נסגר, ולא היה לו שום עבירה פלילית. הוא קיבל אולי ייעוץ לא נכון איך להתנהג בשעת משבר, הוא לא התנהג נכון מבחינה מוסרית, יכול להיות שמבחינה ציבורית, אבל מבחינה פלילית שום עבירה לא בוצעה, ואתם יודעים יותר מזה. גם בלי החקירה שלו, בלי שהוא יחקר, המשטרה ידעה שהוא לא ביצע שום עבירה, אולי יתנו יגיד משהו, יגיד זה לא נכון. רבותיי, במדינת ישראל קטינה זה עבירה מ-16 שנים ומטה. אייל גולן לא הוא שם באף פחורה למעלה, ממטה מגיל 16. תתקנו אותי אם זה נכון. לא הוא שם, רגע. נכון. אני, שאלה היא בכלל אם היו צריכים לחקור אותו, היא שאלה שיום אחד תישאל. שאל את גטניו, הרי זה החלטה של גטניו. דקה רגע, דקה. רבותיי, מוסרית, אנחנו לא תורשים מרב, תחשבו. מבחינה מוסרית, אני יודע שכולם פה יכולים להתנפל עלינו, יכולים להגיד איך זה יכול להיות. אותי למשל, מכל הסיפור של... של אייל גולן, אותי זה העובדה שהוא ואבא שלו ביחד עם... זה דבר שאולי בתוך תוכנו יש לנו התנגדות מאוד טבעית לזה. אני עם אבא שלי לא יכלתי להרים מבט להגיד לו שלום, ומקסימום היינו מעבירים פרק בתנ"ך, ואף פעם בחיים שלו חשבתי שאני יכול לדבר איתו על בחורו בכלל, אבל באמת, אבל זה מוסרית. רבותיי, מבחינה משפטית בכלל לא הייתה, אנשים לא יודעים את זה, לא הייתה צריכה לפתח חקירה נגדו.
אף פחורה בת 15 לא התלוננה. ומי שהתלוננה, הוא אפילו, הוא הקפיד על גיל 18, ויש לי תחושה שמי שפתח את המשטרה חשב אז שהעבירה הפלילית היא 18, נתקלתי בזה כמה פעמים בחיים שלי. אבל זה גטניו שיושב לידך, הוא זה שהחליט לפתוח בחקירה הזאת. איזה בחורה בת 15 התלוננה עליו, תגיד, יאללה. אז הנה, בוא נשמע פעם אחת ולתמיד, בוא נשמע. אמר שקשה להשתלט עליך. אנחנו מכירים כבר 30 שנה, ואכן קשה להשתלט עליו, אבל הדברים שלו לא נכונים, מה לעשות? בבקשה, תגיד, שדבר. עכשיו, בדרך כלל הם הולכים למאסרי עולם, הקליינטים. הוא ברח בזמן. תברח, בסדר, אני הייתי מולו. תסתכלו. כלפי, התחילה התלונה, כמו שסיינתי מקודם תחנת גלילות. בסיפור עצמו, 5-6 נערות הגישו תלונה, חלקן מתחת לגיל 15. אמר, אחד התפקידים החשובים שלנו היה... רגע, רק שנייה, גטניו, אני בדיוק קיבלתי אס-אמס, כבוד השופט קפח צריך לצאת. הזיקו אותו לאיזה עניין מסוים, אז אני רק רוצה להודות לכבוד השופט קפח. תודה רבה שהשתתפת בדיון. תרגיל מוצלח. איזה תיאום יפה, תרגיל מוצלח, אני גם אעשה את זה עוד פעם. כן. רוצה לצאת בזמן? בטח הוא צריך לחתום על צו או משהו. טוב. רגע, עכשיו אני סוף סוף יכול לשבת אבל עם כל הזה. ומכיוון שהחקירה התחילה בתחנת גלילות עם אותן בנות, אנחנו היו צריכים להוכיח, מה שגס טוען ובצדק, שאם הן דוברות אמת או משקרות. אבל לצערנו, הם שיקרו. חלקן הגדול שיקר. וכנראה השם של אייל גולן היה בשבילהם איזשהו מוטו, והיה איזשהו קשר, ולכן חלקם שיקרו, אבל אנחנו היו צריכים להוכיח שהן משקרות. ועשינו המון המון פעילויות שונות ומשונות כדי להוכיח שאייל גולן לא ביצע את העבירות, את אותן עבירות קשות כלפי נערות בנות מתחת לגיל 16. לכן, כשאתה אמרת את מה שאמרת... נערה אחת, בוא תגיד לכולם. אחת בת 16 שהוא נגע... מתחת ל-15, אני לא אומר... 15 נגע בה? אני לא אמרתי שהוא נגע, אמרתי היינו צריכים להוכיח, הייתה תלונה שאכן הוא נגע. לכן אני צריך לחקור. זאת אומרת, אני אגיד, רק רגע, את מתחת לגיל 15... לא היה. לא, אין צורך באיסור פרסום, אני גם אגיד לך, בגלל שזה עבירות כנגד קטינות, זה שהעבריינים פה נמצאים פה, מצד שמאל, אז יש, מה שקרה, אם אתם רוצים לדעת, בלוגרים הוציאו את זה בתחילת הדרך, וכן אני אחד הבלוגרים שהוציא את זה מיד עיכבתי אותו, והוא נחקר בחשד להדלפה. עכשיו, שאתם הפרתם צו, אתם כבר לא... אנחנו לא הפרנו שום צו, לא שום צו. האיסור פרסום, אין צורך להוציא את האיסור פרסום, זה עבירות כנגד קטינים, אז אין כאן בעיה. הבעיה שהעיתונאים ואנשי התקשורת והאינטרנט, היום האמצעי האלקטרוניקה הם כאלו מהירים, שאנחנו לא מסוגלים לחסום אותם עם החקיקה הנוכחית, צריך לשנות. ויש בעיה. אבל הבעיה... לא, תראו. אתם פשוט קוראים להם. כי אותו חשוד לא מזמין את התקשורת שתבוא לצלם אותו. דווקא יש לי משהו לחדש לך בעניין הזה, גברתי. יושב פה ליאור אפשטיין שהתקשר אליי ביום של ברלד ואומר, הרמן, אני אומר לך, אני מסיר את האיסור פרסום על ברלד שכולם ידעו שזהו, למה? למה כולם ידעו במילה, מה? חבר'ה, רק רגע, לפני. חלל ריק אנחנו לא נמצאים, גברתי. חלל ריק, ויודע אדון עורך דין גז ועורך דין אפשטיין, שלפעמים כאשר זה איזשהו איזה סלב, אז חשוב להם מאוד שכל העולם ידע שהם המייצגים, ובטח לימדו אתכם את זה. לא, זה יוצר איזשהו גוון מסוים של פרסום כלפיהם, אז שיסלחו לי, אני בכלל לא נמצא בחלל ריק. המשטרה תמיד נמצאת במרכז, וואלה, הכי קל לתקוף אותה, אבל מאידך, חבריי היקרים, בלשכת האתיקה אני מעביר תיקים שהם עצמם, ולא הם בהם, חבריי היקרים, בסדר גמור. אני מעביר ללשכת עורכי הדין, שמות של עורכי דין, שפוגעים בלקוחות שלהם, ומדליפים לתקשורת, רק כדי שהשם שלהם, סלחי לי, כל אלה שעושים את זה לא בסדר. גם השוטרים, אנחנו מחפשים אותם, תדעי לך שכל 200 השוטרים הבכירים במשטרת ישראל נחקרים כל שנתיים בפוליגרף. ואם הדלפה אחת תצא, הם ייצאו יחד עם ההדלפה החוצה.
אז תדעו לכם את זה טוב. יש שוטר אחד שהעיף אותו מהמשטרה היום על הדלפה, או שעמד לדין על הדלפה. אחד. טוב, אתה טועה שוב פעם, אדוני. אבל ססי, אנחנו על השוטר הלא נכון. שוב פעם אתה טועה, אדוני. חברים, ברשותכם. אני לא יכול לחשוב. תן לי שנייה. אנחנו ממש ממש על השוטר הלא נכון, ולא בגלל שהוא קרוב. תשמעו, יש שני סוגים של תיקים בכלל. בוא נעשה, ברשותכם. המשחק הוא לא משחק נעים. המשחק הוא לא משחק נעים. המשחק הוא טבול באגו. הוא טבול באגו של כל השחקנים, גם של סנגורים, שמעתי על זה פעם. אין פה בכלל שאלה. אבל מה שניתן להפריד, או מה שניתן להבין, שיש שני סוגים של תלונות, ואולי זה הדיון שלנו. יש תלונות שנובעות, קורות. הגיע נערה לילדה, נערה לתחנת גלילות. לא נורמלית, משוגעת, בכוונה, לא בכוונה, חברה שלה הביאה. זה קרה. ויש תהליך שבו המערכת מתומרנת. עכשיו, לא באופן שלילי, תמרון הוא לא בהכרח דבר שלילי. עכשיו, חייבים מחמאה, חייבים מחמאה. הדס שטייף היא מומחית בהנעת המערכת. היא מסוגלת להניע, לא לרע, לא בשקר, לא בכזב, בשל חוסר היכולת של אנשי המערכת הבכירים להתמודד. חוסר יכולת. אגב, אמר לכם גיטניו, אל תמהרו לפסול. גם לסנגורים יש חוסר יכולת. סנגורים חייבים לספק מידע, חייבים לספק מידע לאנשי התקשורת. הם לא יכולים להעדיף אחד על השני, הם לא יכולים, דורון, אני אספר לכם, זה תורה גדולה. מה שניצח את התיק של ברלד, אמיתי, זה חוסר ההבנה שלנו, שעוד תקשורת משחקת במשחק, שנקראת תקשורת ברנג'ה, גיא פינס וכולי, והתקשורת ברנג'ה היטטה את המשחק. כי כשאנחנו משחקים את משחק התקשורת, משטרה לצורך העניין, יש שוטרים שלא משחקים, אבל מאחוריו יש שוטרים שמשחקים את המשחק, אל תתבלבלו. כשאנחנו משחקים את הנעת הכוחות הללו על התודעה שלכם, שאף אחד לא יחשוב אחרת, למשטרה יש כוח מסוים על כתבי התקשורת, הכתבי הפלילים, חלקם ניזונים מידע למונופול, חלק מכתבי הפלילים יש להם כוח אחר, להדס יש את הכוח הכי חזק במשחק הזה, ולנו הסנגורים יש את היכולת גם כן להניע איזשהו משהו בתוך התהליך הזה. בסופו של דבר, אם אתם שואלים על חקירות סלב, אז נתתם את התשובה בעניין. אין חקירת סלב. הקשר בין התיק לתוצאה כמעט ידוע תמיד. האפקט הוא הנעת המערכות. והדרך הזאת שבה יש כוח אדיר לכולם להניע את המערכת, עכשיו אני קצת אדבר בתור מי שיהיה פעם התיק הבא, יש להניח, נורא מפחיד. זה נורא מפחיד. כי אנחנו יצרנו מצב שהתלונה אתם לא מבינים למה הוא עורך דין מצוין. הוא פשוט עורך דין מצוין, ואני מבטיחה לך שבפעם הבאה שיעצרו אותי, אני לוקחת אותך. אני עורך דין מצוין? למה פתחו המשטרה את החקירה נגד עמנואל רוזן, לא פחדו ממך כמו תינוקות? למה? מה היה להם? מה היה להם כל כך בחקירה? ליאור, גם למשטרה יש אינטרס ליחסי ציבור מאוד מאוד מאוד. אז הנראות מנצחת. היות והחלטנו שמנואל רוזן זה גמור, אז בוא לא ניגע בזה. מה זה זה גמור? את גמרת אותו. לא נגמור, בוא נגמור. אני גמרתי אותו, אני באמת אשמה. אוקיי. אני באמת לא רוצה להיכנס לזה, כי אתה יודע יפה מאוד. אני רוצה להגיד מילה, אני רוצה להגיד ברשותכם מילה מסוימת. אתה יודע יפה מאוד שאתה גם לא מאמין במה שאתה אומר. איך אני יודע את זה? טוב, די, עזבו את זה כל הזמן. כמילה אחת, בעולם שבו גזר הדין הוא בידי המתלונן. די, עכשיו רוזן זה נהיה שופט, מספיק. עכשיו מאז פולילנד, עמנואל רוזן, הפך לשופט רוזן, נגמרו את זה. אותי מעניין. חבר'ה. רגע, דורון. אותי מעניין. אתה גילי ושאלות, בסדר? כמה זמן? רגע, שנייה, אני רוצה... כל שאלה, $2,000. יש שאלות? אף אחד... עוד 10 דקות? רגע, כולם מתעסקים... יש לנו עוד 10 דקות. כולם מתעסקים... לא בכדי אמרתי לך מתחילה, שבשביל שיהיה פאנל הוגן, אז צריכה הייתה להיות פה לפחות עוד אישה אחת. אני התחברתי לצד הנשי שלי, כל הפאנל. אני התחברתי לצד הנשי. רגע, אנחנו כולם פה מדברים על מה קורה בזמן החקירות והכל, אבל מעניין אותי לדעת מה סלב מתעורר בבוקר שלמחרת, אחרי שהתיק נסגר, זה בטח גילי יכול לענות לנו על זה. איך נראה העולם שלו? אחרי שהוא כבר נהרס והוא יצא בעצם נקי מהכל, איך זה נראה? מה עושים עכשיו? תרשה לי קודם להתייחס לשני דברים. אחד, אני רוצה להתייחס למה שאת אמרת ולפרגן לעורך דין אפשטיין, כי לדעתי, אם בתיק של אייל נעשו הרבה טעויות בהתחלה, בתיק של ברלד, ההחלטה שלו לשחרר את צו איסור הפרסום ולפרסם את השם של ברלד,
לדעתי נתן דחיפה אדירה, כי התקשורת עובדת כמו בלון, ככל שאתה סותם ומנפח, זה מתנפח והסיפור, וכולם עוסקים בזה, וכל המדינה עוסקת בזה, ונהיה תחרות סביב מי הסיפור הזה. ברגע שאתה מפוצץ את זה מהר, אתה גם הורג את הסיפור מהר. ולדעתי זאת הייתה החלטה מבריקה, אתה יודע אם שלך או של יועץ התקשורת, אבל זה בהחלט החלטה מבריקה. של אפשטיין, של אפשטיין. אני אומר לך. להדס, אני רק רוצה להגיד שאתה תרגיל שעשית מקודם, תעשי עוד הפעם. של ירון. לא לכולם יש יועצי תקשורת, אנחנו לפעמים לוקחים להם את הכסף, לא משאיר להם כסף ליועצי תקשורת. אתה ססי לוקח את כל הכסף, זה אנחנו יודעים. לפני שעתיים פרסמו בוויינט שהייתה פסיקה שגם אס-אמס הוא הטרדה מינית. אז תשאלי שוב את השאלה, אני מאמין שעוד כמה ידיים יורמו. אני רוצה להודות לכם על שהגעתם לפאנל, להודות לפאנליסטים שלנו. אני רוצה להודות... אני חושב שבאמת היה פאנל מעניין, ולעיתים, לפעמים קורה שדברים פה יותר מעניינים משיעורים שיש לנו מדי פעם. אני רוצה להודות לאיילה, אני רוצה להודות לתמיר, שעמל על הפאנל הזה מאוד קשה. ואנחנו ניפגש בפאנל הבא, ותודה רבה למירב גם, שרשמה את הכל.